נתחיל איתך לירן לוי, המשטרה עורכת היום תדריך מאוד ארוך לכתבים בנושא. תדריך, אם אפשר לקרוא לזה תדריך, המשטרה מפיצה לכתבי המשטרה שבשעה 8 התחיל תדריך שיחת ועידה טלפונית, אני כמובן עולה על הקו, ממתין, אני ועוד כתבי משטרה נוספים ממתינים כ-35-40 דקות בדממה מוחלטת, שקט על הקו, כאשר בזמן הזה אנחנו רואים פושים וכל מיני ידיעות והדלפות שיוצאות הישר מאותו תדריך שאמורים לעשות לנו, ככה שהתדריך הזה כבר היה, לתדריך הגעתי שאני כבר את עיקרי הדברים יודע, ובואי נתחיל אולי לדבר על עיקרי הדברים. אז כן, אף אחד פה לא ייפול מהכיסא על ההמלצות של המשטרה היום. הם אומרים, נתחיל בפרשת אלף, הם ממליצים להעמיד את ראש הממשלה לדין, גם את מילצ'ן, הם בעניין של שוחד, בואי נתחיל עם כמה דוגמאות. חוק להערכת פטור ממס, שלטענתם ראש הממשלה ניסה לקדם עבור מילצ'ן. מה זה החוק הזה? זה אומר שאם מילצ'ן הרי הוא תושב חוץ, תושב חוץ שחוזר לארץ לתקופה של 10 שנים, לא מחויב לדווח על נכסים שהיו לו בחול. זה חוק שלמעשה שווה הרבה מאוד כסף, נותן לו הרבה מאוד כסף, והטענה היא שראש הממשלה ניסה באמצעותו ובאמצעות עוד גורמים אחרים לדחוף את החוק הזה, ואנחנו על עדות של יריב פוליטי. אנחנו כבר ניגע בזה? כן. אז אני רק אסיים, עד המפתח, המשטרה אומרת בתיק הזה, מי שהיה שר האוצר יאיר לפיד, ומי שהיום הוא היריב הפוליטי בהחלט, העיקרי של ראש הממשלה. בהחלט, ואלירן, מדובר ברעידת אדמה של ממש במערכת הפוליטית. כן, אין ספק, כבר מתחילות להגיע תגובות, כחלון מכנס עכשיו, השעה האחרונה, את חברי הכנסת של המפלגה שלו להתייעצויות בעקבות ההמלצות האלה. חשוב להבין, ככל הנראה, הקואליציה תישאר על קנה, כל עוד זה תלוי בנתניהו בוודאי. אין מטרה כרגע לאף אחד מהמפלגות לפרק את הקואליציה. יהיו הרבה מאוד לחצים. הרבה מאוד לחצים, בעיקר על כחלון, אולי גם על נפתלי בנט מהצד הימני של המפה, לעשות איזשהו מהלך. אולי גם לאכוף את ראש הממשלה ולתת כן, ולפני, לו... כן, ולפני שנמשיך לדון בכל ההשלכות של הנושא הזה, בואו נשמע את ההצהרה של ראש הממשלה לפני זמן קצר. אני עושה את הכל. כשדבר אחד ויחיד לנגד עיניי, טובת המדינה. לא בשביל סיגרי מחבר, לא בשביל סיקור עיתונאי, לא בשביל שום דבר, רק טובת המדינה. כמעט שלא היה לי יום אחד בו לא הותחו נגדי השמצות וטענות סרק. ותוקפים לא רק אותי, תוקפים בצורה אכזרית או מרושעת גם את אשתי ואת ילדיי, כדי לפגוע בי. זה כואב לי, כי אני אוהב אותם מאוד. וכיוון שאני יודע את האמת, אני אומר לכם, גם הפעם הדברים יסתיימו בלא כלום. כן, שמעון ריקלין, הדברים הסתיימו בלא כלום, אבל נראה שראש הממשלה היום מדבר מדם ליבו. הוא מדבר מדם ליבו כי הוא כועס, ואני רוצה להסביר לצופים שלנו למה הוא כועס, ואני אגיד לך את האמת, למה גם אני כועס. יש פה כאילו דרמה, בשעה שבאיך שהתחילה החקירה, משטרה כבר הודיעה אז, שזה מה שיהיו תוצאות החקירה. זה דבר ראשון. כולנו ראינו מה היה עם המפכ"ל, ראינו מה היה עם ריטמן. אני אתן לכם דוגמה קטנה מה של אירן אמר על החוק להערכת המס הזה. החוק הזה, מבלבלים פה את הצופים, החוק הזה עבר לאירן בתקופת אולמרט. 10 שנים היה בתקופת אולמרט. כן, רק מדובר בחוק תושב חוזר, שאמור להטיב עם מילצ'ן. עשר שנים, זה היה בתקופת אולמרט. הערכה, לכאורה, הייתה אצל נתניהו. עכשיו, מי העד שעליו בונה משטרת ישראל את כל התיק נגד נתניהו? היריב הפוליטי הגדול של נתניהו. היריב הפוליטי שאמור להחליף אותו. עכשיו אני אומר, תשמעו, משטרת ישראל, איפה המצלמה? משטרת ישראל, תשמעו, כמה אתם חושבים שאנחנו מטומטמים? הרעיון בעובדה, תיאמתם היום בפריים טיים, כאילו אתם פוליטיקאים, ועכשיו העד שלכם זה יאיר לפיד שרוצה להחליף את נתניהו? כן, שפטל, באמת? שפטל, מבחינה משפטית, עד כזה נחשב להאמין כשהוא יריב פוליטי ראש בראש עם ראש הממשלה? זה היה לנו מקרה דומה, לא זהה אבל דומה, כאשר עמי איילון, לא עמי איילון, איילון סגן שר החוץ. דני איילון. שהיה שגריר בארצות הברית, סולק על ידי ליברמן מהרשימה של ישראל ביתנו, ומיד הוא רץ למשטרה ומסר עדות מפלילה שקרית מאלף עטף נגד ליברמן בפרשה שולית מעשרות פרשות שליברמן נחקר בחשדות במשך 15 שנה. עדותו התרסקה
התפוגגה, הייתה כלא הייתה, לאחר חקירה נגדית של שעה, לא יותר, על ידי עורך הדין ויינרוט. עכשיו, להשתית תיק נגד ראש ממשלה, בראש ובראשונה, ולמעשה כעדות יחידה, על יריב פוליטי, שלמשל, לפני הבחירות האחרונות אמר, אני לא יודע מה תהיינה תוצאות הבחירות. דבר אחד אני יודע, נתניהו לא יהיה ראש ממשלה. זוהי הצהרה פוליטית שעשתה אותו פוליטיקאי נלעג, אוויל, כסיל וטיפש. ולכן הוא נעשה רמאי, מעליל עלילות, שפל, נמוך, ובאחר ואנחנו נמצאים בפוטש פוליטי במסווה משפטי, שיש לו שני אדנים, אחד לפיד ואחד כנופיה של חוקרים מושחתים. שרת את המשלות, שפטל. וכמובן, המרכיב השלישי בקשר הגורגי המושחת הזה, יש לנו המלצות שעל פניהם הן מגוחכות. שפטל, לבסס, שפטל, אבל לבסס רגע, תיק שוחד נגד ראש ממשלה על עדות של יריב פוליטי אחרי פרשת ליברמן איילון, זה פשוט טירוף דעת. שפטל, דיברת פה על הפיכה אל אירן טל, ואנחנו רואים באמת באופוזיציה את התגובות שיוצאות בשעה האחרונה, ומדברים שם על היכולת של ראש הממשלה להמשיך ולהתנהל אחרי פרסום ההמלצות. אני הייתי מציע לצנן את הכותרות. קודם כל, ארוכה עוד הדרך. מדובר בהמלצות בלבד, הן יעברו ליועץ המשפטי לממשלה. לפני 2019 אני לא רואה את נתניהו מגיע לשימוע, אם בכלל יוחלט שהוא צריך להגיע לשימוע. כלומר, יש עוד כמה חודשים טובים שיעברו עד שהתיק הזה יפשיל במשרדו של היועץ המשפטי לממשלה, אולי גם יחזור למשטרה להשלמות חקירה, הדרך עוד ארוכה. מי שרואה בחירות לא צופה אותן לפני חורף 2019, כלומר בעוד שנה. אז יש זמן ואפשר להירגע גם מהאופוזיציה, תזעק וזה תפקידה, הכל בסדר, אבל הקואליציה תישאר יציבה, ראש הממשלה מתכוון להמשיך את הלוז שלו המתוכנן ללא שינויים, מחר יש לו איזשהו כנס שהוא אינם בו, ביום חמישי הוא טס למינכן לכנס ביטחוני חשוב מאוד, הוא לא מתכוון לשנות את סדר היום שלו, ואני רוצה להגיד עוד משפט אחד, שפטל ברשותך משפט אחד אחרון, היו הרבה מאוד מקרים במגרש הפוליטי, שהמשטרה המליצה להגיש כתבי אישום, גם בפרשת האי היווני נגד אריאל שרון, עזוב נגד נתניהו עצמו, גם נגד נתניהו פרשת שברון, נגד נתניהו עצמו, גם בפרשת ליברמן, ובסופו של דבר זה נגמר בלי כלום, אז נירגע ולחכות. רגע, רגע, צריך לעשות סדר. פרשת חברון בר-און, המשטרה הרקובה המליצה להעמיד לדין את נתניהו. פרשת המדי, המשטרה המליצה להעמיד את נתניהו לדין. פרשת, איך קוראים לה? ביבי טורס. המשטרה המליצה להעמיד לדין. שלוש פעמים המשטרה המליצה המלצות מופרכות, אבל לא מופרכות כמו הפעם. הפעם זה המלצה הכי מופרכת מכל ההמלצות של המשטרה. זה פוטש פוליטי מובהק במסווה משפטי. כן, אבל ריקלין, שפטל מדבר על פוטש פוליטי, על הפיכה בעצם, שזה יכול להיות, זה נשמע מרחיק לכת, אבל יש כאן איזה שהם מצבור. מה עשו לנאמן? מה עשו לרפול? מה עשו לקהלני? ריקלין, מצבור פרשיות בזמן האחרון והתנהלות המשטרה. אני רוצה לך בלעד מה שאתה אומרת גם על המצבור וגם מה שאמרת לאלירן, איך בכל אופן הוא יכול לעבוד? יכול להיות שיש משהו בדברי האופוזיציה. תראי, דנה, מהיום הראשון שהאיש הזה נבחר לתפקיד, כל שבוע פרשייה חדשה. כל הזמן סיפור, מכל הפרשיות, כל הפרשייה החמורה, הצלות, לא נשאר כלום, אבק. עכשיו, אותם אנשים שכל הזמן מעלילים ומספרים סיפורים, אומרים, איך הוא יכול לתפקד, מסכן, אחרי כל כך הרבה פרשיות. עכשיו תשמעי, היה עניין של הסיגרים, אמרנו את זה מההתחלה, כן, הוא קיבל סיגרים, הוא קיבל חוות דעת מוויינרוט, הוא קיבל את זה, זה נכון. אתם רוצים להעמיד דין לדין, אתם רוצים להפיל ראש הממשלה על זה, תעשו את זה. אבל אל תבלבלו את המוח, במשך שנתיים, תמתמו פה את הציבור הישראלי, סיפרו לו כמה הוא מושחת, כמה הוא גוזר עמלות בשבילו, ובשביל בני משפחתו, והדודים והסיפורים. כן, ריקלין, אתה שוחחת פעמים רבות עם ראש הממשלה, והיום בהצהרה שלו הוא אומר, כואב לי, זה פעם ראשונה שאנחנו שומעים אותו אומר את זה. אני יכול להגיד לך מהיכרות טיפה עם האיש, הרבה שנים, הרבה זמן לא ראיתי אותו כל כך מרוגש, ואני חייב להגיד לך שזה גם נוגע בכל מי שעורד אותו ותומך אותו, אתה רואה את הכאב של הבן אדם, ואתה צריכים להיות אנשים עם לב של אבן. כי מדובר על פני הדברים, בעלילת דם שפלה ובזויה. זוהי עלילת דם של יאיר לפיד, אויבו הפוליטי, שמקנה בו על כך שהוא 12 שנים ראש ממשלה. אבל רגע, רק... פשוט צריך להיות בן אדם עם לב של אבן, כדי לא לראות את הכאב, את הזבל שהוא ובני משפחתו עברו. אני מקווה שעם ישראל
מבין את האמת, יודע אותה, ואני יכול לגלות פה, להגיד פה דבר. יצא לי להגיד לראש הממשלה, יצאתי להגיד לאנשים בסביבת ראש הממשלה של דעתי, הכי טוב זה ללכת לבחירות, שעם ישראל יפסיק את מסע הרדיפה הזה, אני בטוח שעם ישראל ייתן את המנדט. ואם הוא ינצח בבחירות, לראש הממשלה. מסע הרדיפה ייפסק. כן, איך? אז הוא יקבל 40 מנדטים, עדיין אסור לצאת להדיח אותו ולהגיד, אתה מושחת. יפרקו ממשלה שלושה חודשים אחרי זה? כן. אחרי שעם ישראל רואה את הכל, יגידו שוב את זה? על מה ללכת בבחירות? על מה? עוד תוצאות יהיו אותה תוצאות. אי אפשר להמשיך כזה ציבור. סער לי ריקלין, אבל נתת לראש הממשלה עצת אחיתופל. לחלוטין. אחיתופל צדק, אתה יודע, בתנך. משום שהעצה הזאת בדיוק משחקת למה שהשמאל רוצה. לפרק את הממשלה. לא עכשיו. כן, אבל חברים, המלצות המשטרה... עוד שלושה חודשים זה אותו דבר. המלצות המשטרה רק הוגשו, ובאמת אני רוצה לדבר איתך גם על הצד של המשטרה בסיפור הזה. אחרי באמת רעיון מושמץ בעובדה, מחר המפכ"ל אמור להגיע לוועדת הפנים של המשטרה, ויום אחרי... פרסום ההמלצות, הדיון הזה קורה? כן, אמור חבר כנסת יואב קיש, יושב ראש ועדת הפנים, זימן את הדיון הזה למחר. תחילה באמת על אופן הפעולה של המשטרה בחקירות נתניהו, ולאחר שכמה חברי כנסת מהאופוזיציה פנו ליועץ המשפטי של הכנסת, שונתה הכותרת לדיון בעקבות הרעיון שנתן באותו תורן שערורייתי שנתן המפכ"ל לעובדה. אנחנו עדיין לא יודעים, אני עוד לא יודע לומר לך במאת האחוזים אם הוא יגיע מחר או לא יגיע מחר, מה שכן, אם הוא יגיע מחר, אין לי ספק שהולך להיות דיון מעניין, שמח מאוד, אנחנו נהיה שם, אני רק רוצה ברשותך עוד מילה להוסיף, אתם ככה נותנים את הפרשנות שלכם, אבל אני רק חייב לומר שהחשדות שהמשטרה מבססת לכאורה נגד ראש הממשלה, חשדות, באמת, יש פה חשדות חמורים, רוצה לתת דוגמה לאחד הדברים שהם העלו, הם אומרים שראש הממשלה קיבל כ-250 אלף שח מג'יימס פאקר וכטובין, ב-750 אלף שח ממילצ'ן. כן, אז בואו... כמיליון שקלים בערך. זה לא רק הסיגר, מדברים שם על סיגרים. אז רק שנייה, ראש הממשלה מגיב בדיוק לדברים האלה. בואו נשמע עוד קטע מדבריו שנאמרו לפני זמן קצר. בהמלצות שפורסמו הערב, מתלווה צל כבד. אי אפשר להשתחרר מהרושם שנושפעו מתחושות חסרות בסיס של גורמי חקירה, שמאמינים שאני פעלתי נגדם. ששלחתי קצינת משטרה להתלונן על הטרדה מינית נגד ראש היחידה שחוקרת אותי, שביצעתי מעקבים נגד חוקרי המשטרה, שפעלתי מישהו בלונדון נגד החוקרים. ידידה, כמובן שמדובר בטענות הזויות, מופרכות לחלוטין. כן, ריקלין, הוא מדבר על האשמות מופרכות לחלוטין, ובאמת מדבר על מצבור הפרשות, פרשת ריטמן, הטענות, אני רוצה שכל אחד מהצופים שלנו ינסה לדמיין מצב שמשטרת ישראל חוקרת אותו, ובסוף החקירה, אחת החקירות, השוטר אומר לאותו אחד, לכל אחד ממכם, שוטר אומר לו, תדע לך, אנחנו יודעים שאתה שלחת אנשים לעקוב אחרינו, ואנחנו יודעים ששלחת אנשים להעליל על המפקד שלנו שהוא יטריד מינית. תגידו לי, אתם הייתם מאמינים להמלצות של המשטרה הזאת? אני לא. ואני חושב שזה חרפה בכלל כל ההגשה הזאת היום. ריקלין. עד שלא יבדקו מה שקרה שם. שאתה מתדרך עיתונאים כמפכ"ל משטרת ישראל, כתבים פוליטיים, ואתה מעליל עלילות על ראש הממשלה, אין לך שום עמדה מוסרית. אז בוא נשמע קצת על אחורה. בוא נשמע על אחורי הקלעים של המשטרה. באמת, תדרוכים, מסע מתוזמר אפשר לומר? תדרוכים, מסע מתוזמר, ולא סתם. הם הכינו את התוכנית שלהם הייתה להוציא את זה לקראת המהדורות של שעה 8 בערב. את ההמלצות, וראינו כאן לכאורה יצאו פרסומים כאילו היועץ המשפטי לממשלה מעכב את זה. צריך לומר שבמשרד המשפטים מכחישים, אבל גורמים שאני מדבר איתם אומרים לי שכן היה כאן איזשהו עיכוב, אבל זה לא משנה, אבל אני רק רוצה להגיד דבר חשוב לגבי מה שאתה אמרת, ריקלין. רוני ריטמן העלה את הסוגיה הזאת פעם ראשונה שמישהו עוקב אחריו ומישהו מנסה לתפור לו תיק עוד לפני חצי שנה בערך, לפני שהתחילו חקירות נתניהו. אז אנחנו כבר מנפצים את זה ברמה העובדתית, זה פשוט לא נכון. שפטל, אם היית בצוות ההגנה של ראש הממשלה נתניהו, מה היית מייעץ לו הערב? הייתי מייעץ לו להכחיש, כי זאת האמת, את כל ההמלצות, את כל החשדות שביסוד ההמלצות המופרכות הללו, להסביר שהוא לא הולך לשום מקום, שהוא הולך לעשות הכל כדי לשכנע את היועץ המשפטי שמאחורי ההמלצות האלה לא עומדות שום עובדות של ממש,
להראות שמדובר כאן באמת בקשר פוליטי זול, גס וברור, אבל אני רוצה להתייחס לנקודה נוספת שאלה חברנו לצוות. בארצות הברית, הקונגרס עסוק שנה שלמה בדבר אחד בלבד, חקירה של החוקרים. ואילו כאן הממסד המשפטי לא מאפשר לכנסת לחקור את דרכי החקירה הפסולות, המושחתות והמוטות של המשטרה. שוב, אמרתי הרבה פעמים, אנחנו נמצאים במשטר בסיסי של דיקטטורה של בגץ, שהזרועות שלו והשלוחות שלו, הפרקליטות והמשטרה. אני יכול לחזות את החודשים הקרובים לפחות. יהיו סקרים בימים הקרובים, לפי הסקרים נתניהו ימשיך לשמור על יציבות של 30 מנדטים פלוס מינוס, אולי אפילו יתחזק, אין לדעת. מה זה אומר? שלא צריך בחירות. שהציבור מאמין. נמשיך בכך שהקואליציה תשמור על היציבות שלה, נתניהו ידאג לכך, למרות שיהיו גורמים מהשמאל בעיקר שינסו לפגוע ביציבות הזאת, זה לא יעזור, יעברו עוד כמה ימים. אבל העניין הזה מכניס את המערכת הפוליטית לסחרור. של כמה ימים, אולי שבוע, גם זה בסופו של דבר יעבור. כשהתברר שנתניהו לא הולך הביתה בעקבות ההמלצות, העסק יירגע. כותרת אחת תחליף כותרת אחרת, הכל בסדר, צריך לקחת בפרופורציות גם את המלצות המשטרה, כפי שסיכמנו כאן עוד קודם. בסופו של דבר, מנדלבליט יחקור, יבדוק לעומק את הדברים, כולם סומכים על דעתו המקצועית והמשפטית, אבל היא תיקח לפחות חצי שנה עד שהיא תתגבש. כן, אבל ריקי, אנחנו מדברים על הפיכה. אתם העליתם פה טענות מאוד קשות לניסיון של הפיכה שלטונית. אני חושב, אני לא יודע אם זה הפיכה שלטונית, שפטל קצת אולי, זה דעתו. אני אומר שיש פה שיתוף פעולה לא קדוש בין התקשורת הישראלית למשטרה, ואני אתן לכם דוגמה. ומה זה אם לא הפיכה שלטונית? בסדר, אני רוצה לתת לך... אני חושבת שתקפה את אל שכר. תנו לי, בבקשה, משפט. תראו, לא יכול להיות שברגע הראשון שמודיעים על החקירה הזאת, התקשורת כבר יודעת להגיד מהו ההמלצות שלה. היום היה מקרה מוזר. הרי זה היה אמור להתפרסם בשעה 8. כל הכתבים קיבלו דיווחים של בשמונה יהיה תידוך. ואז הייתה ביקורת על משטרת ישראל. מה, אתם פוליטיקאים? אז הם העבירו את זה לרבע לתשע. אבל אז מתברר, אתם יודעים למה העבירו את זה לרבע לתשע? כי משטרת ישראל, שכל כך לאותה כל הזמן מדליפה לתקשורת, שכחה להגיד לנתניהו מה ההמלצות. אז היו צריכים קודם כל להגיד לנתניהו, ואחרי זה לבוא לתקשורת. חברים, כל ההתנהלות הזאת מההתחלה עד הסוף, התנהלות לא קשרה, לא תאורה, ואני בטוח שהציבור יבין את זה. ריקלין, איך אתה מסביר את העובדה שהמשטרה ממליצה להגיש את המשטרה? ריקלין, למה אתה מפחד מהמילים הפיכה שלטונית? כל מה שאתה אמרת... כי זה משפט מאוד חמור. שנייה, חברים, זו הפיכה שלטונית. תיקחו נשימה עמוקה. בואו נראה בבקשה עוד חלק מתגובתו של ראש הממשלה נתניהו. הנה. איך אפשר לבוא בטענות שבשביל סיגרי פעלתי אצל האמריקאים כדי שתוחזר למינשן הוויזה שנשללה ממנו, ולמה היא נשללה ממנו? כי פרסמו בתקשורת דברים חשובים ביותר שעשה בעבר למען מדינת ישראל. איך אפשר לומר שרציתי לפעול לטובתו של נוני מוזס על ידי העברת החוק לסגירת ישראל היום, שגם כאן עשיתי בפועל את ההפך הגמור? הובלתי את ההתנגדות לחוק, הצבעתי נגד החוק, עשיתי יותר מזה. פיזרתי את הכנסת, סיכנתי את עתידי הפוליטי, ואכן מהסיבה הזו החוק לא עבר. עכשיו, בניגוד אליי, 43 שרים וחברי כנסת פעלו לטובת מוזס ובשליחותו. כן, אלירן, שמענו את הדברים, עד המרכזי הוא יאיר לפיד. כן, העד המרכזי בפרשת אלף הוא יאיר לפיד, הוא העיד כמה פעמים במשטרה, דיבר על הלחצים שהפעיל עליו לכאורה נתניהו כדי לקדם את החוק שמילצ'ן רצה לקדם. הוא גם נפגש אגב לפיד עם מילצ'ן יחד עם אחד מעובדות משרד האוצר, אבל החליט בסופו של דבר לא לקדם את החוק הזה, והחוק הזה באמת לא יצא לפועל. כן, ריקלין. העד המרכזי יאיר לפיד, לדעתך הימים הקרובים נשמע ממנו עוד פרטים. תשמעו, לפיד, מי שרוצה להאמין לאמינות של לפיד שיאמין, אתם מכירים את ההתבטאויות שלו. עצם זה שלוקחים את היריב הפוליטי הכי גדול של ראש הממשלה, שיציר מההתחלה שהוא רוצה להחליף אותו, ועל זה מתבססת משטרת ישראל,
אני לא מבין איך, אני מבין את, יש שמועות, יש דיבורים על חיקורים בין היועץ המשפטי לממשלה לבין המשטרה. שאני קורא היום את ההמלצות, שאני רואה את ההמלצות ואני רואה על מה מדובר, אני מבין למה מסביבתו של היועץ המשפטי כועסים. אני בטוח שגם בתקשורת עצמה אפילו מתפלים על איזה עץ גבוה המשטרה טיפסה, וסופה של האמת להתבהר. סופה של האמת להתבהר. רגע, חברים.